טוב, איך מנגנים מקצ'אט איתו בקצרה, ויותר לחבר'ה שקצת יודעים לנגן, ופשוט רוצים לדעת מה יותר משמיע ולראות איך זה קורה. כמובן שזה על CM, מתחיל בנפילה דווקא על FM. מתחילים במיתר רביעי. סבבה? זה חוזר לעצמו פעמיים. מה שקורה פה בעצם זה שריג חמישי, מיתר רביעי. כמה שיותר קישוטים יותר טוב. זה הקטע הראשון. מה שקורה פה זה בעצם מקווה שצריכו להבין ככה. פול-אופים, כמה שיותר. ואז, שלב שני. בעצם יש פה איזו ירידה כלשהי. בעצם אני עולה ממיתר רביעי למיתר חמישי, שימו לב, אני מנגן רק בארבע סריגים האלה. אני לא מתפזר, נשאר על ארבעתם, זה האזור. איך אני הולך לעבוד, יותר אפקטיבי, אז מה שקורה בעצם זה בסדר? מרביעי לחמישי, חותם בשישי, וחוזר לפתיחה, ביחד יוצא ככה. אולי זה נשמע קצת חפיף ככה במהירות, אבל שנייה תעצרו, תסתכלו לאט, תראו מה אני עושה. בסדר? זה הקטע הראשון. יופי. שלב שני. מה אני עושה? פעם אנחנו נחים פה, עושים קצת תנועות שונות. אותה עלייה. פעם אני חוזר אחורה וחוזר בחזרה. פשוט. שלב הבא, אחרי סליחה. בעצם יש פה פול-אוף. עצרנו כאן, המשכנו מפה. פשוט. בסדר, די מובן, רואים הכל. תקשיבו לסאונד. ואז שוב פעם הירידה הזאת. ואז קופצים לשריג רביעי במיתר שני. אפשר גם עם סלייד, זה מגניב. זה פתאום נכנס כזה פתאום. אז עושים סלייד, ואפשר להוסיף את הקישוט הזה. בעצם עושים פה פול-אוף. חוזרים חצון למטה, למיתר שלישי, לשריג שלישי, וחוזרים חזרה. בעצם נשארים פה על זה. מסיימים חצון למטה, בשריג שלישי. ואז חותמים. מה קורה פה בעצם? סיימתי כאן, שריג שלישי, אני הולך עד למעלה. ועושה בעצם תנועה כזאת, מ3 ל5, פול-אוף, וקופץ לשריג 5 במיתר רביעי, אחד מעליו בעצם, ואז זה די שבלוני הקטע הזה, שוב פעם, קופץ ל5, חוזר לכאן, בעצם יש עלייה וירידה, סליחה, ירידה ועלייה. שזה מובן, נעשה את זה לאט, שימו לב. סבבה. עכשיו עוברים לקטע של הסוג של הפזמון יעני, הקטע הגבוה. שמנגנים את זה הפעם כאן. התחלנו כאן, פעם התחלנו, אבל אנחנו עוברים לכאן. הקטע של זה, בכללי בשיר הזה, כל אחד יעשה את הקישוטים שהוא אוהב, אני מנגן את זה קצת אחרת במקור, כי אני אוהב את זה ככה, ככה אני מרגיש כיף לנגן. כל אחד יוסיף את האופי שלו לשיר. אז תרגישו חופשיים, אבל שתדעו את הבסיס, זה הולך בערך ככה.
קורה פה? 3, 4, 5, כמו ההתחלה פה. ואז שוב פעם את הירידה. כמו שעשינו כאן. אותו דבר. וסלייד. אני אוהב לעשות את זה ככה. קצת כזה וייב חשמלי יותר, זה כיף לי, כל אחד מה שבא לו. בשיר זה ישר מגיע לשם. זה הקטע הראשון. והקטע האחרון חוזר לעצמו שוב פעם. שוב פעם המנוחה הזאת, כמו שעשינו כאן בנמוכים לפני זה. נחים למטה, שוב פעם. פעם אנחנו חוזרים לכאן, מה שעושים זה 3, 4, 5, 3, 4, 5, 4, 3, 4. ואז מ3 נסיים בסריק שלישי גם בשלישי, 5, 3 ו3 ב3, והפינאלה עושים פה איזה 3, 5, 3, 5 במיתר השלישי. מה שקורה פה זה יורדים לשני, פול אוף, ובחזרה ל... מאוד פשוט, זה לאט. פה זה מסתיים.